מה הייתם עושים אם היו אומרים לכם שעוד שנה בדיוק מהיום אתם מתים? מוגזם. אני שואל את זה כי רק שאלות מוגזמות מובילות אותנו לתוצאות מוגזמות. והאמת, רובנו פשוט צורפים את החיים במסגרות שאנחנו לא רוצים להיות בהן. הגיע הזמן לחשוב איך אנחנו רוצים לחיות בעולם הזה. מה שיגרום לנו לא להזדקן זו המשמעות. תסתכלו על אנשים שיוצאים לפנסיה ופתאום מתחילים להשתגע. מחפשים מה לעשות, להתנדב, לטייל מלא, ללכת לחוגים בקאנטרי, אפילו להשגיח בבחינות בגרות של משרד החינוך. זה לא רק שעמום, אני מאמין שמרגישים ריקנות ומחפשים הצדקה להמשך החיים שלהם. בספר האדם מחפש משמעות ויקטור פרנקל אימץ משפט. מי שיש לו למה שלמענו יחיה, יוכל לשאת כמעט כל איך. דוגמה. ניקח בן אדם שעובד בעבודה שנותנת לו משמעות, ומנגד ניקח בן אדם שעובד בעבודה שנותנת לו חוסר טעם בחיים. הבן אדם עם המשמעות עוד מהבוקר יקום אחר. הוא יקום עם אנרגיות, שמחה, רצון להיות יותר טוב מאתמול, ריגוש, וברוב המקרים יהיה לו תקשורת טובה ומכילה עם בני אדם. לעומת זאת ניקח את האדם שעובד בעבודה בלי משמעות מבחינתו, וחברים, מהשנייה שהוא יפקח את העיניים לרוב היום שלו לא יתחיל טוב. אני יודע כי הייתי בשתי עולמות. הבן אדם יקום מלשר לטלפון, כנראה שהוא יקום קרוב לזמן שהוא צריך לצאת לעבודה, יתארגן מהר, יהיה חסר סובלנות לסובבים אותו, יתעצבן מדברים שלא צריך להתעצבן מהם, ופשוט יהיה בן אדם שאיך זוהר אמר, בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום. חבר'ה, זה בסדר. תמיד אפשר למצוא את המשמעות. רק צריכים לפתוח את הראש, ולא תרתי משמע. וזה לא מורכב כמו שלפעמים זה נראה לנו, אני מבטיח לכם. היה לי מדריך לוטר בצבא שהכריח אותי במטווחים תמיד לראות עם עיניים פקוחות. וביקשתי ממנו שיסביר לי למה, כי כשאני עושה מעין אחת, אני פוגע הרבה יותר. ולוקח זמן להתרגל לראות עם עיניים פקוחות. מי שניסה יודע. הוא הכניס תותיו לנשק שלי, אמר לי להיות במצב עמידה, לכוון עם עין סגורה ולהתחיל לראות. הוא הלך לצד של העין הסגורה שלי ופשוט דחף אותי. וחברים שלי, אני לא ראיתי אותו. הכל התחיל להיות ברור. הוא אמר שאתה יורה בעיניים פקוחות, אתה מזהה את האוהב מהצדדים, גם אם אתה חושב שאתה על המטרה העיקרית. כשהשתחררתי בורא עולם נתן לי להיזכר בזה, וזאת הסיבה שאני עושה הכל כדי לבחור במשמעות כל יום. אני לא רוצה שהחיים האלה יהיו קלים, אבל אני רוצה שהם יהיו שווים את זה. אנחנו צריכים לדעת ולאהוב להיות לבד בשביל להגיע לתובנות ולצאת לדרך שנכונה עבורנו. במיוחד אם הסביבה שלנו לא תומכת, אבל סביבה זה כבר נושא לפרק אחר, ותזכרו את זה. אני מסיים. תעשו רק מה שאתם אוהבים. אנחנו צריכים להיות, ותקשיבו טוב למה ששמעתי, במקום ובעבודה שאנחנו אוהבים יותר מלצאת לחופשה. המשמעות היחידה בחיים היא שאין משמעות בחיים. תחיו בהגשמה. כי רק ככה המשמעות תגיע.